It's you. How are we supposed to find the Shark Slayer? אני חושבת שהתחלתי להתעצבן, שזה היה שבת בבוקר ואתם הכנתם כזה שולחן יפה, ובמקום לסתום את הפה שלו הוא בא ואומר, הדברים לא אוהבים עליי, תאונה וגבינה, כי הוא לא אוהב תאונה וגבינה, ואני ידעתי. אוקיי. אני אוכל חרא. ואם זה לא אוכל מה שנותנים לו, יוכל חרא. I'm just saying that that's a very... It's okay אם הוא לא היה אוהב את זה, that's fine. אם מישהו היה עושה לי משהו שאני לא אוהבת, הייתי אומרת, וואו, it's beautiful, והייתי יושבת ואוכלת מה מסביב הדברים שאני לא אוהבת ולא נותנת להם להרגיש. או, אני לא אוהבת את זה. לא הייתי אומרת את זה. אבל לבן אדם להגיד את זה, זה בן אדם שהוא נורא פשוט, הוא לא ירחה כמו זה, ועשתה לו חביתה. That's the first time she did it. When was it? לא, אז הוא אכל הרבה זה, הוא לא אכל את זה. No, not on Shabbat. I don't remember what she made. She made something and he ate. Yeah. But it's so, the way he did it was so rude.